הגעתם, ברוכים הבאים. ספרקי, מה אנחנו עושים היום? יצא לכפר. יאללה, בואו נראה לכם איך עושים את זה. אתם לחצתם על הלינק לכניסה לכפר, והגעתם בעצם לכאן. פה אתם נדרשים לרשום את השם שלכם. אני מעדיף לרשום תמיד עם השם משפחה. יש כל מיני עידנים. אתם יכולים לרשום משהו קצר על עצמכם, ולוחצים על Continue. פה אתם נדרשים לאשר Permissions, אישור למצלמה ואישור למיקרופון. הנה כאן אני לוחץ על Allow, מאשר, ואני לוחץ על אישור למיקרופון. כעת אני יכול ללחוץ על המצלמה ועל המיקרופון בכפתורים שיש לי בפאנל התחתון. מעולה, כל שנותר זה ללחוץ על כניסה לכפר. 3, 4, נכנסים. וואלה, הנה הכפר שלנו, ברוכים הבאים. בואו נדבר על תנועה במרחב קצת. כעת אני יכול ללחוץ עם העכבר על המצלמה שלי ולעשות דרג, למשוך ולרדת למטה. למשל, אני יכול לשבת כאן על הספה, או אני יכול לשבת על הספה שממול, כל עוד כמובן אני לא אלרגי לחתולים. שימו לב שאני יכול גם לעשות עם הגלגלת של העכבר זום אין. איפה שהעכבר שלי כרגע מכוון, לשם אני עושה זום אין, והנה אני והחתול כאן ביחד. כמובן שאפשר גם לעשות זום אאוט ולחזור להסתכל על כל החדר. דבר נוסף שאפשר לעשות הוא לנוע ימינה והשמאלה על ידי גרירה של המסך עם הלחצן של העכבר. אפשר לגרור לכל הכיוונים. למשל, אני כאן באזור של העכבר, כעת אני יכול לזוז ימינה ולראות מי נמצא בחדר באזור הזה. ואני חוזר כמובן למרכז החדר. בואו נדבר רגע על שמע ומצלמה. שימו לב שגררתי את עצמי, היה מסביבי מעין הילה שכזאתי. זאתי הילת השמע. כל מי שמסביבי בתוך ההילה שומע אותי. כעת החתול שומע אותי, וכשאני מתרחק ממנו, הוא שומע אותי יותר ויותר חלש. מיצי, בוא לפה. לא, עכשיו הוא לא שומע אותי, כי אני מחוץ להילה. אם אני רוצה שלא ישמעו אותי בתוך ההילה, אני לוחץ בפאנל התחתון על הסימן של השמע. כעת אף אחד לא שמע אותי. אם אני רוצה לסגור מצלמה, באותה מידה אני לוחץ על המצלמה, וכעת אף אחד לא רואה אותי. דבר נוסף, אם אני רוצה שכל החדר ישמע אותי, ולא רק מי שבתוך ההילה, אני לוחץ על הכפתור של המגפון, הוא מצד ימין למיקרופון, וכעת אני נהיה יותר גדול, ואני יכול כעת להמשיך ולהנחות את הסשן.